הפסוק אומר, שמחו את ירושלים וגילו בו כל אויביו, סיסו איתו מוסו, כל המסבלים עליו. אומרת הברייסה, בסוף מסכת תניא, מכאן אומרו, כל המסבל על ירושלים, זויכה ורויה בשמחוסו, ושאינו מסבל על ירושלים, אינו זויכה ורויה בשמחוסו. הנובי בא לזרז את בייס ישראל עד ביאס הגואל, על העניין של הוילוס על ירושלים. אומר הנובי, תדע לך, יום אחד יבוא שתהיה שמחה גדולה, שמחה וסוסוי נמוצא בו, סוסוי ושמחו ימוצא בו, תוידו וכל זמרו, שמחה כזאת, שמחה סאוילום על רוישום, גילויים כאלה שלא היה כמותם אף פעם, כמו שרבינו יינה מביא על המשנה במסכת אבות אמו, מעט ועשה הרבה, מביא רבינו יינה שלמדו את זה מהקודש ברוך הוא, שהקודש ברוך הוא אמר לאברום הובינו על גילוי מצרים, אז הוא אמר שני מילים, ארבע אותיות, שש אותיות, דונו נויכי, גם אסגוי אשר יעבודו דונו נויכי, וגאל אותם ב-27 אותיות, או יניסו אלוהים, לא בואי לוקח אז לא גוי, מקרב גוי במסויס, באויסויס, במויפסים, במלחומו, ביות חזוקו, בזרוע נטויו, במוי רואים גדולים. איי, אומר שם רבינו יינה, אם על גאולת מצרים שנאמרו שני מילים היו כאלה נפלאות, אז על הגאולה עתידה שנכתבו כמה דפין וכמה קונטרייסין על החס כמו וכמו, כי נפלאים יהיו מעשוב. וצריך להבין שהקדוש ברוך הוא, הרי אין שינוי אצל הקדוש ברוך הוא, אני השם לא שניתי. אם הקדוש ברוך הוא המינק שלו להגיד מעט, אז גם כל מה שנכתב לגבי הגאולה עתידה זה רק מעט. כל הדפים והקונטרייסין שנכתבו, נאמרו לנביאים על הגאולה העתידה, זה רק מעט. וגם יש לנו כאן אפשרות להבין איזה מעט. כל שני מילים זה כמו גאולת מצרים. זאת אומרת שכל כך הרבה נפלאות יהיו, שלכן כתוב באמת שיציאת מצרים תהיה תפלה לעתיד לבוא. בא הפסוק ואומר, תדע לך, שמחו את ירושלים וגילו בו כל אויביו. מי יזכה להיות בשמחה ירושלים? בסוסוין שיהיה, שמחוס ירושלים, גילו בו, בגילו שיהיה, סיסו איתו מוסויס, כל אויביו, יש תנאי אויביו, מי שאוהב את ירושלים בבניונו, ואיפה זה מתבטא? כל המסבלים עולהו, המסבל על ירושלים, הריטבו מביא שתהיה תחיית המעשים מיוחדת, לכל אלה שמתו בשנות הגלות, מאז חורבן הבית, חוץ מהתחייה סמייסים של עתיד לבוא, תהיה תחייה סמייסים מיוחדת כדי לבוא ולהיות בשמחה ירושלים. ודאי שיש לזה משמעות נצחית, כי מי שיקבל את הגילויים ואת השמחה המיוחדת הזאת, אז כל המצב שלו לנצח תהיה אחרת. היה מסבל על ירושלים, אומר המאירי, הולך בעיקר על תשבוב בעצמו, כמו שרואה משמע שם בברייסה, והלושן של המאירי, כל כשנויג ביום זה דרך מצוו מלומודו. צד אחד הוא מחמיר קצת המאירי, הוא אומר זה לא מספיק שאתה צם, שאתה עושה את כל מה שצריך מבחינת ההלוכה, מבחינת הדברים למעשה. אם זה מלומודו, אם אתה עושה את זה מתוך הרגל, אינו איזוי חברו יהיה בשמחוסו, כל שנויג ביום זה דרך מצוו מלומודו ואינו אינו איסין לייב. כנראה הוא למד את זה מהמילה מסאבלי, מסאבלי מראה. זה מגיע מהמילה אבל. למה אבל נקרא אבל? כי מלשון בל, בלי. זה נגזר מהמילה. זה עניין של חסר, הוא מרגיש שנחסר ממנו מישהו. כל המסבל על ירושלים זה עניין של הרגשה. סיסו איתו מוסויס, כל המסבלים עולהו. זה מבטא את האהבה, שאוהבים משהו, חסרים כשזה לא נמצא. זה הדרגה שצריך בשביל לזכות להיות בשמחה ירושלים. כל צויפייך נוסו כל יחדו וירנין, אומרים חז"ל, כל המצפה, צויפייך מלשון מצפה, ומצפה מתי ירחם הקדוש ברוך הוא לבנו יזבייסוי. כל צויפייך נוסו כל, אומרים כל בבכי, מתי ירחם הקדוש ברוך הוא לבנו יזבייסוי, יזכה ליחדו וירנין. הוא
לפחות בלילה הזה, בכל המאס לאס הזה, בכל יום תשבוב, בכל ליל תשבוב, שזה הלילה שנקבע לבכי, כל היום הזה, כל היממה הזאת, זה הרי הזמן להתחבר במיד עצמה, גם בדור שלנו, שההרגש מאוד חלש, אבל לקבל איזה הרגושה, לקבל איזה שייכות לדבר הזה שנקרא מסבל על ירושלים. וצריכים לדעת שזה לא רק עניין של זויך ורויה בשמחוסו, שאינו זויך חס ושלום ורויה בשמחוסו. הרי שואלים בן אדם בשעת הדין, הגמרא אומרת בשעה בסלמד א', כל אחד יודע, בשור שמכניס עם אודום לדין. אחד השאלות הראשונות ששואלים אותו זה האם ציפיסו לישוע אומרה שלדברי הנביאים. האם כשחיית בעולם היה לך ציפייה בלב? מתי יבוא היום של יוסי סולייך, מסוי סחוסון על קלו, יוסי סולייך אלוי כויך? מתי יתקיים, ואולו מוישים בארצי, אוין לישפוט אסרעיסו ואויסו להשם המלוכו? מתי יתקיימו כל דברי הנביאים בשבחון של ישראל ובכבוד השם שיהיה מסויפו אילום ועצויפו אילום? וכל עמי האורץ יבואו ואיכרו וישתחבו לקודש ברוך הוא, ואפיים ארץ ישתחבו לוך ואפר רגלייך ילחיך הוא, אויו מלוכים אמנייך סורוסי מניקויסייך. כל ההבטחות שנאמרו בדברי התוירו והנביאים, האם ציפיסו לישוע, האם זה השאלות הראשונות בשעת הדין, אז רואים שזה דבר שמוטל עלינו ביויסר. האב לכל העניין הזה זה הריתי שבוב בעצמו, זה המויד להתחבר, קורא אולי מויד, להתחבר לכל הקדושה הזאת, לכל העניין המקדוש בירושלים, וציפי אל ישוע והוילוס החורבון. אבל כאן רואים כבר ביויסר, לא רק מה שהגמרא אמרה בטייניס, מה שהנובי בא לזרז, של סיסו איתו מוסוי, זה לא רק עניין אם אתה תהיה בשמחה או לא, שזה חשוב מאוד, זה גם עניין שנדרש מבן אדם באוי לא מוי, זה מהחוי וויס שיש לבן אדם באוי לא מוי, לצפות לישוע, להאמין בישוע, להאמין בכל דברי התורה והנביאים שהבטיחו שזה יהיה, ולצפות לזה, עד כדי שהרמב״ם אומר, שמי שלא מצפה, מי שלא מאמין או לא מצפה, אז הוא כופר בדברי הנביאים ודברי התוירו. עד כדי כך. זאת אומרת שהרמב״ם עשה את זה ממש מיסוד הסדס. צריכים להבין את הרמב״ם אולי בהמשך, אבל הקולפונים רואים כאן כמה חשוב העניין הזה, כמה מרכזי העניין הזה, לקבל שייכוס של הרגש. כי לצפות זה עניין של הרגשה, האם אתה מצפה או לא מצפה. הרמב״ם אומר שמי שלא מצפה לביאס המושיח, הוא כופר בדברי התורה ובדברי הנביאים. היו בסידור בייס יעקב של הגאון רבי יעקב עמדין, היה אומר דברים נוראים, ברור לו, הוא אומר, שהסיבו היויסר חזוקו לכל השמדות והצרות שעברו על בני ימינו, זה על זה עצמו שלא מתאבלים על ירושלים אפילו ביום תשבוב עצמו, כמה דמעות נשפחות על זה, הוא אומר. ועל זה הוא אומר, זה סיבה יותר חזקה ונראית לכל מה שכלל ישראל עבר. זאת אומרת שכל כך בשמיים מצפים מכלל ישראל שיהיה להם הרגש, שיהיה להם אכפתיות, שיהיה להם אבילוס, שיהיה להם ציפייה, שאם זה לא ככה, אז רחמון הליצלן, על זה עצמו מגיעים כל מיני בעיות, רחמון הליצלן, צרות, גזרות, ואז באמת מרגישים שלא טוב. זה כמו הבחינה שאומרים ששבט לוי לא היו צריכים לעבוד בפועל במצרים, אבל מה עם מה שנגזר על אברהם אבינו, גר זרחו בארץ לאלוהים ועבדו אבינו יסום, בגלל שהיות שהם למדו תירה, אז עצם ההימצאות במצרים הם הרגישו בגולוס, אז הם יצאו ידי חובה עם זה, אבל מי שבתימו לאורץ או יסום, אז היו צריכים בפועל להרגיש. על כל פונים, כל כך בשמיים נדרש העניין הזה של, של שיהיה שייכוס למקדוש ולירושלים, שאם אין את זה, אז על זה לבד מגיעים רחמון לצלן צרות. כמה אחריות אם כך יש ביויסר, בלילה הזה, ביום הזה, בתשבו בעצמוי, לקבל שייכוס של הרגש לכל העניין הזה. לפי דברי רבי יעקב עמדין, זה אחריות, זה אחריות.
כדאי הוא בייס אלויקנו להיסבל אלוב פעם אחת בשונו. האמת שכל הנושא הזה קיים בתוכנו. חזל אומרים במדרש, כל שיחוסם של בריאויס אינו אלו על הארה, אבדס ארה, לא יאבדס ארה, הכוון הפרנסה, בזמנם הפרנסה הייתה איש תחס גפנו, איש תחס תינוסוי, כל שיחוסם של בריאויס, על מה מדברים אנשים, על, על הקרקע, אבדס ארה, לא יאבדס ארה, הצליח הקרקע, לא הצליח הקרקע, ממשיכים חזל ואומרים, וכל תפילוסם של בריאויס, על מה הם מתפללים, על ארה, מורי, מורי זה ריבוי נשאלו עם תיאב את הרי, מורי תצליח הרי. ממשיכים חזל ואומרים, וכל תפילוסום של ישראל, אינו אלו על ביס המקדוש. מורי איזבן המקדושה, מורי מוסה איזבן המקדושה. חזל באים ומגדירים כאן, שהנקודה של נשמס ישראל, הנקודה היהודית שבתוכנו, כל התפילה, כל התפילה, זה על ביס המקדוש, מורי איזבן המקדוש, מורי מוסי איזבן המקדוש. זאת אומרת שבאמת באמת זה קיים בנו, רק צריכים לעורר את זה, צריכים למצוא את הנקודה, לקבל את, לעורר את מה שקיים באמת בפנים. זה באמת פילוסום של ישראל. חזל אומרים במדרש, בפסיך להיכו, בזמן חורבן ביס המקדוש, כשהקדוש ברוך אמר לירמיה ללכת לקרוא לאובס הקדושים ולמוישה רבינו, אתה לא יודע לבכות, אמר הקדוש ברוך לירמיה, לך תקרא לאובס. כתוב שהאובס באו ואיזה בחיות הם בחו, ואברום הובינו היה ממרד שערות ראשו, תולש שערות זקנו, ובויסושו אויו הקדוש ברוך ובויכה, בו נאי חונתם כויה נאי חונתם מה אעשה ישראל סיבוכם ולא חזרתי בתשובה. הקדוש ברוך אמר לי, ירמיה הנובי, אני דוי מהיום לאודום שאויה לו בן יחידי. אדם היה לו בן יחיד, ועושה לו חופו, ומייס בתוי חופו סוי. למי אני דומה היום? השאל שהקדוש ברוך אומר, לאדם שהיה לו בן יחיד, בן יחיד זה חביב, הוא עשה חופה לבן הזה, ומת בתוך החופה שלו, אין לך צער, אין לך צער, לא אולי ולא ילבני. כתוב כאן בחזל שהחלק, שני חלקים יש בנושא של הסוגיה של אביילוס החורבון. צער שומיים, כביוכל צער שומיים, אין לך צער לא אולי, וצערום של ישראל על בני. כמו שחזל אומרים, גאווסון של ישראל שניתנו לו מוישראל ומלכוס שומיים, שלא נמצאת במקום כמו שצריך, חילול שמוי בעולם. איי, כתוב כאן בחזל, קודם כל הגדרה, שהגדר של בני ישראל על די חורבון ביס המקדוש, זה כמו מיסה, כמו מת. אדם היה לו בן יחידי ומת בתוך חופוסוי. הגויין מווילנה הגדיר שאנחנו כמו עצמות יבשות כלפי אדם חי, כלפי זמן המקדוש. איי, איך אפשר בכלל לתאר? איך אפשר בכלל לשער? איך היינו נראים אם היה לנו ביס המקדוש? זה הרי לא ניתן לתיאור. אם הגויין מווילנה, הגויין החוסיד מווילנה אמר על עצמו שיש לו הסוגה בתנה, אבל אין לו הסוגה באודום פשוט בימי הנביאים. זה בזמן המקדוש, חג הזכר יום הלכי היו בבית שני. אין לגוי מבין להסוגה איך היה נראה אדם פשוט בימי הנביאים. אז מה אנחנו יכולים להגיד? יש מייסה שאני מספר אותו בשביל הנקודה אחת להוציא ממנה, שהיה איזה נשום השוקה שהייתה מגולגלת, שהייתה בעולם, מתרוצצת בעולם. ובדרך כלל הנשומס האלה, כשהם נמצאים בתוך גוף חי, המזיקים לא יכולים להזיק להם. אז כשאדם לא בירך על מאכול או על משקהו, אז יש להם רשות להיכנס. אז היה כזה מייסה בזמן המגיד ממזריץ', תלמיד של בעל שם טוב. והיה דיבוק אחד שנכנס, נשומס שנכנסה, והוא אמר שהוא הראשון שזרק אבן על זכריה הנובי, ולכן הוא סובל הרבה. וכשהמגיד ממזריץ' אמר כל מיני שמוס הקוידש כדי שהוא יצא,
אז הוא אמר לו, אתה אומר לי שם יש הקודש, אתה לא מבין, אני חייתי בזמן המקדוש. כל ילד ידע את כל השם יש הקודש האלה. כל ילד. בסוף הוא אמר לו מה שהוא יעשה בשביל התיקון שלו, והוא אמר לו, תראה לי את כוח התוירו שהיה לך. אז הוא אמר שאיש יצא מחוץ לעיר, ואז נהיה אש מהרצפת כיפס השמיים. רק להבין, רק להבין. אנחנו לא מבינים בגויים אין תוירו, הגויים אומר, אנחנו מבקשים שיבונו מסמידוש וסנחלקנו בסרוסכו, כל יום היו מוציאים חידושים חדשים מעץ החיים, כל אחד יכל כל יום להמציא חידושים חדשים מהתוירו הקדוש, היום אנחנו הלוואי שנבין את דבריהם של הראשונים, שיבונו מסמידוש במירו וסנחלקנו בסרוסכו, מלכו וסוררו בגויים אין תוירו, אבל לא רק התוירו, כל נושא ועניין של רוח ניאס, אז פורנו אומר, בקריא הסמסוף כתוב שאמרו זה קיילי ואמביו בשירה. אז אומר אז פורנו, קיבלו על עצמם אלוקוס של הקודש ברוך הוא. ואלוקוס של הקודש ברוך הוא, זה הרי קודם כל להכיר שאין עוד מלבד אוי. בתוככי החיים להבין תמיד שאין עוד מלבד אוי. אבל העולם הזה מאוד מבלבל, זה נראה שההשתדלויות עושות, זה נראה שבני אדם יכולים לעשות אחד לשני. אז מיד כלל ישראל הסמיכו לזה, זה קיילי וענוויו, התרגום אומר, אבן אלוהים מקדושה, כי איפה היה את השפע של הכועס אלויקוס, במלוא עוזה ותפארתה, שהרגישו ארגוש ברורו, שאין עוד מלבד אוי, מקדוש. אז הבינו בני ישראל, בזמן שיר הסיים, ששורסו עליהם רוח הקודש, שאם אנחנו מקבלים על עצמנו אלויקוס אוי, אז מיד צריכים להסמיך לזה, ואבן אלוהי מקדושה, זה קיילי וענוויו. נוי רואה אלוהיקים ממקדושך, או כמה עיר השומיים קיבלו. כתוב שעשו גשר מיוחד לאיש איתי, שלוקח את הסויר לעזוזל, כי היו תולשים בשערו הבבלים, כי אבוינו יסדור מרובים, כזה מוירו היה להם, שחז ושולם תו הדר כפורה, שילך כבר. עד שהיו צריכים לעשות לו גשר מיוחד, איי, נוירו אלוהיקים ממקדושךו. איך אפשר לתאר בכלל מה שיר הסלווים עשתה ליהודי שחטא והביא קורבן? איי, והוא עמד ובכה בכי ישכאלה עד שירש נשמוס יעלו. מבחינת הבכי שמצינו שהיה בזמן שנבנה בית שני והיו זקנים שהיו מתגעגעים למה שהיה בבית ראשון, והגמרא אומרת בסוף פרק ד' יומן שחמש דברים חסרו. אז כתוב שמי שהגיע מרחוק לא שמע את הצהלה של הצעירים עם כלי זמר, רק את הבכי של הזקנים. והיה אומר מיריחו מזצל, למה לא תבעו אותה מן השמיים? זה הזמן עכשיו לבכות? למשתקחין בצער הדלין ועסקין בחד וסדילי, עכשיו צריכים לסמור במי המשני, לא. זה היה בכי שהיה רצוי בשמיים, כי זה היה בכי של געגועים. הם היו רגילים לאשור עשה שכינה שהיה בבית ראשון, וכל החמש דברים שהיו... ופתאום הם כבר כל כך הרבה שנים, יותר מ-70 שנה, 70 שנה בערך. ועכשיו הם רואים שאין את זה, איזה בכי הם בכו. אפשר לתאר איזה בכי היה לבן אדם של תשובה בזמן שיר הסלווים. איזה וידוי, איזה כפור עשיים הכיפורים, איזה שמחה זביס השויי ועלו למשמע אויזן, דואבו נפשינו. כל השפע של העולם גשמי. חזל אומרים, עומר הבלייבי, כל טוי וסיון החומץ, שעושית הקודש בו, הוא ליטון לישראל, אין אומר לו מציון. טוירו מציון, כי מציון תצא טוירו. ישוע מציון, מי איתם מציון ישוע אס ישראל. סעד מציון, מציון יסודקו. ברוכו מציון, יברך ראשם מציון. כל הטובות והנחמות בעולם, הכל מגיע מציון. כל החיים, שפע החיים בעצמו, כמגדל דוד צבור, אומרים חזל, כמו שהצבר, כיוון שניטל אין לאדם חיים, ככה המקדוש שניטל אין חיים, בייס חיינו כפשוט אוי. ולכן המשנה אומרת, שמשחור הבייס המקדוש, אין לכו יואים שאין בו כלולו, מוסיף רוב ובגמרה, וכל יום כלילה לא סמרו בו מחבר אותו, ככל שמתרחקים, זה שפע החיים, זה שפע החיים של כל העולם. אלו עמי קיים יעלמה, שואלת הגמרא, איך באמת עומד העולם? אתם שומעים שאלה של הגמורה, הגמורה מבינה שאם אין מקדוש, אז איך בכלל מתקיימים?
הקדושה דה סידרי והייש מהירה בו דה אגד את תהרה, שמפרש באופן אחד, מהר"ל אומר שבשני המקומות האלה אנחנו מאמינים, אנחנו מבטאים את האמונה שלנו, ואת הציפייה שלנו, ואת הבקושה שלנו, לעולם שיחזור להיות מתוקן יחד עם מקדוש קדיש לעולם ולעולמי עולמיו. יש מהירה בו מבורך לעולם ולעולמי עולמיו. אז מקבלים, שואבים מקדוש עשה מקדוש. אין מהמקדוש שהיה ואין מהמקדוש העתידי, כי ברוך נהיה אין צמצום של מוקוים וזמן. אז אנחנו מתחברים על די האמונה והציפייה שלנו למקדוש, ושואבים משם עד היום. כמו שכתוב מפורש, לא יעזבוכך או יכריכך ולא יסך לנגדי תמיד. אומר התרגום, יוינוסון, הקדוש ברוך אומר, אין לי טענות עליכם שאתם לא מקריבים קורבונס, אין לכם ביס המקדוש, וחוץ מזה, או לא יסך לנגדי תמיד, הקורבונס שהקרבתם אז, עדיין לנגדי תמיד, זה עדיין משפיע עד היום הקורבונס שהיו אז כשהיו, וזה פסוק בקהלת, תן חלק לשיבו וגם לשמוינו, אומר רש"י, תקריבו בשבעה ימי פסח, שמוינה ימי החג, כאילו תדע מה רואי על האורץ, עוד כמה זמן יחרב המקדוש, אומר רש"י, ויועילו הראשונים. הפסוק מזרז, תקריבו את הקורבונס כמו שצריך, כי אתם צריכים מכוח הקורבונס האלה לחיות עד ביאס הגואל. ולכן הגמרא אומרת שרבי יוחנן אמר, אוי לו הם שעובדו גמור בסוכה, אוי לו הם לאומויס, אוי לו הם שאיבדו והם לא יודעים מה איבדו. הם לא מבינים שהשיבים פורים בסוכות היה בשבילם. אז שואלים, ואנחנו שאיבדנו ואנחנו יודעים מה איבדנו? לא איבדנו, גם איבדנו. כנראה שכשיודעים מה איבדו ומתגעגעים לזה ומתאבלים על זה ומצפים לזה, אז לא איבדו לגמרי. ודאי שזה לא כמו שהיה, אבל זה מה שמושך מקדוש עשה מקדוש. אז עד כדי כך כל השפע מגיע מהמקדוש, שגם כשאין מקדוש, אז על מה יקאי מעל מה, איך בכלל אפשר בכלל מבחינה גשמית, מבחינה רוחנית, משהו להשיג. הקדושה דה סידרי והישמרה בו דה אגדת. ובדרך זו שמעתי פעם שהמשנה אומרת בטייניס, החמש דברים שקרו בתישבוב, אז המשנה מפרט את חורב הבייס בראשוינו בשניו, והמשנה מפרטת טורנוס רופוס חרש את האיכול. זה אחד מהצרות של תישבוב, הרי זה כמח תחון תחנת. הכוונה שהוא רצה להחריב את החורבון. כל זמן שהיה חורבון, אז זה גרם לאנשים להתאבל יותר, לבכות יותר, לכאוב יותר. איפה המקדוש? מה קורה כאן? אז הוא עשה שם, עשה שם ציצים ופרחים, חרש את המקום, הוא רצה להחריב את החורבון, כי הוא הבין הרושה הזה, כמו החשווירוי שהוציא את כלי המקדוש כדי לייאש את עם ישראל, מתקווה ומאמונה, כי הם ידעו שזה מה ש... זה מושך להם מהקדושה של המקדוש עד היום, וזה גם מה שיחזיר את המקדוש. רצו להחריב את החורבון, וזה הנקודה שצריכים להבין. כל השפע של העולם, הגשמי והרוחני, הכל תלוי במקדוש, באשורס, ועושו לי מקדוש, ושוכנתי בסויכון, בסויכון, שכל אחד ואחד מישראל. רחם עולינו, אומרים, והמקדוש שכו ברחם מחורה, במקיקר אשורס, השכין הזה בנו, עולינו צריך לרחם. איזה, יריד עשה דוירו, עם איזה ניסיונות צריכים להתמודד, עם איזה שטוס והבל. במקום לזכות לכל התיר כולו, לאיזה מדרגס באמונה, לאיזה מדרגס בעיר עשה שם, באב עשה שם, בקדושה, בכל מידון נכוינו. כתוב שהיה פינחוס הכהן, שהוא לא היה וצריך לגדל משל איכוב את הכהן גודל, מילו את הדינורים, את המקום שלו כדי שהוא יהיה עשיר. אז ראיתי, אומרים, כי הרוח נהיה הייתה כל כך חזקה, שאם צריכים לעשות משהו, לא חסכו, מיד נתנו כסף, מה שצריך. הרוח נהיה הייתה חזקה. רק לחשוב בזמננו על צרון של ישראל, כמו שהקדוש ברוך אומר לירמיה, אין לך צער, לא יולי ולא יעל בני, מייז בתויכו פוסוי. לחשוב על כל הצער בלילה הזה, בלילה הזה, ביום הזה, ביממה הזאת, על כל כך הרבה יהודים שליבם נשבר, רואיף אל ישבור אליו, ומחבש לעצבו יסום, ליבם נשבר על מייסיהם, חזל אומרים, כמה אלמנים, אלמנות, יתומים, יתומות, יש בכלל ישראל היום,
היי צרון של ישראל, צרון של ישראל. כמה אנשים עם בעיות, כל מיני בעיות, אם זה בפרנסה, ואם זה בעיות של נפש, ואם זה בעיות ברוחניות של בנים, של בנות, כל מיני מעשים נוראים, הכל זה מה? ופסקו חוים אז ברזל בין ישראל אבים שבשמיים. ופסקו חוים אז ברזל בין ישראל אבים שבשמיים. בלי מקדוש, בלי מקדוש. ככה זה נראה, חמונה לצלן. לכאוב את צרם של ישראל הגשמי. כל מצב המלחומה שכועס. כל מיני עניינים לא פשוטים. שזה ממש בבחינס מאין יוב ויזרי. אין לנו על מי להישוין כפשוטו, אין לנו על מי להישוין. כל הכויך ויצמיודי לא שווה כלום. כמו שהקדוש ברוך הוא הראה לנו. וכל המצב הרוחני, כל המצב הרוחני, הגזירויס, ולא רק הגזירויס, בכלל כל המצב הרוחני של העולם. בלילה הזה, ביממה הזאת, בכל היום הזה, ובכלל תמיד, זה הרי כל כך הרבה נמצא בתפילות של כלל ישראל, לתת לב. לתת לב למען צרון של ישראל הגשמי והרוחני. וכמו שאמרנו, זה שיש בעם ישראל שלימים, שאכפת להם מהמקדוש, שעסוקים בזה, שכואבים את זה, שחסרים את זה, זה מושך מקדושס המקדוש. זה נותן בכלל אפשרות שיהיה חיים, שיהיה בריאוס, שיהיה פרנוסה, שיהיה הצלוחה, שיהיה תוירו, שיהיה סעד, שיהיה ישוע. כי משם הכל אינו אלו מציון, כל תויבו איסו נחומו איס, אינו אלו מציון. ויש את החלק של צער שומעים. אין לך צער, לא יולי, אומר הקדוש ברוך הוא. הרי בכל צרוסם לא ייצור, כשאודם ישראל בצער, שכינם הלא שנו ימרס, קלני מרוי שקלנו מזרוי. הרי הצער של הקדוש ברוך הוא עם כל יהודי. אויו הקדוש ברוך הוא בויכה. כל תכליס הבריאה זה כבוית שומיים. הכבוית שומיים שמחולל בראש כל חוצויס, שאנשים כאלה מרשיעי בריס, יכולים לגזור גזירס על התירה, איזה כפירה, איזה חילול השם זה, שלא מבינים שתירה זה מחזיק את כל העולם, מה שאנחנו יודעים שגדלנו על זה, שזה הנשמה שלנו, אם לבריסי יום ולילה לחוק השמיים ואורץ לי שמתי, זה הגונה, או אם דויסוי רגלינו בשער ירושלים, מי גורם לרגלינו שיעמדו במלחומו, אומרת הגמור במקס, שער ירושלים שהוא עסקים בתוירו, הכל כל יעקב, אז הנה הידיים מדי איסוב, וככה נמצאים מתחת לכזה מין דבר שגויזרים גזירויס על תוירו הקדושו. רחמונא ליצלן, זה הרי אסתר פונים של חילול השם. כבוד השם המחולל בעולם. אנחנו אומרים כל יום בעולינו לשבח, הוא אלוהי כינו אינו, ידמס מלכינו, אפס הוא לא סוי. ככוס בסורו סוי ודעת היום והשיבו ישראל לבבכו, על כנקה ולכו, לירו ישמעירו בספר זוזכו. אחי, שאנחנו יודעים את האמת, שהקדוש ברוך עושה הכל בעולם, וכולם שונאים את הילדים שלו, כל העולם אפשר לתאר את הסינס ישראל, קצת התעורר לדעת קצת מזה עכשיו, בשנה האחרונה, כמה סינס ישראל יש בעולם. מה שמראה כמה שמירה יש לנו, כי אנחנו כמו כבשה אחת בין 70 זאבים, כמו שחזל אומרים. אבל החילול הזה, הרי ברגע שהקדוש ברוך הוא ייתן את הגילוי, וכולם ירוצו וישתחוו לפני היהודים, זה הכבוית שומיים, הכבוית שומיים, שיחזור למקוימוי. מוישה רבינו תמיד ביקש מכוח, לא מויימו מצרים, שלא יהיה חילול שמוי, שלא יהיה חילול שמוי.
ובכלל הנפש החיים אומר שבכל התפילות של בן אדם גם על עצמו צריך לשתף שם שמיים בצער רוי, וכשמבקשים לשם שמיים מצד צער שמיים אז נפתחים שערי שמיים. כמה כבוד השם מחולל בעולם, עצם זה שכבוד של ישראל מושפל, אז הכבוד שמיים מחולל בגלל זה שכלל ישראל נמצאים בכזה מצב. ושים לו יחתו השם לבדך על כל מעשיך, לא שגויים ימשלו בעם ישראל כמו שפלים ונבזים, ובתוך כלל ישראל עצמו רחמון לצלן אנשים מפרי בריס, שמלכי רבונו נמשלו, שמלך המושיח בשם קודש שכו נשבעתו לא ישלו איך בנירו אלו אילום ועד על כיסו אלו ישב זור ולא ינחלו ידח ירמס כבוידוי מלא יחל כל אילום כולו בכבו ובוי דחו כיסא אוויר ממשל זודו עם נור את כל הרישו כולו קושון תיכלה שלא יהיה לה כבר פה אילו סותיק פוצפיו הפה הזה שיגמר כבר מן העולם. איי, הלילה הזה, הלילה הזה, מי שמשתייך, הלילה וכל היום הזה, מי שמשתייך לסוגיה הזאת, זה הסוגיה של החיים של יהודי. זה מחבר אותו, זה מחבר אותו, לכן קורא לו מויד, זה נקרא מויד, כי הגעגועים האלה באמס הם בונים, זה לא בוכים על משהו שהיה ואיננו, בוכים על משהו שמתחברים אליו דרך זה. הרי שויים רצו לייאש מזה, חשבי ראש רצה לנבוכת נצר רצה, אנחנו צריכים לדעת שזה החיבור שלנו, זה בונה אותנו. וזה מה שרבי עקיבא מדין אומר, שאם לא מבינים את זה, את כל הצער שומעים, את כל הכבוד השם המחולול, ואת כל הצער של ישראל, אז רחמון הליצלן, אז לוחצים להזכיר לנו שלא טוב. מסתום איזה הפשט ברמב״ם. הרמב״ם אומר שמי שלא מצפה לביאס המושיח, אז הוא קויפר. אז שואלים, לכאורה, הוא מאמין שהמשיח יבוא, הוא מאמין בכל הנבואיס, רק הוא לא מצפה כי הוא מגושם. אבל כנראה התשובה שזה לא ייתכן שבן אדם לא מבין את כל המצב מבחינה גשמית ורוחנית, כמה המצב לא טוב. אז אדם שנמצא במצב לא טוב, חס ושלום נמצא בביאס האסורים, ובא מישהו ואומר לו, הולכים להוציא אותך, לא ייתכן שלא יצפה. זה היה פשיט אל הרמב״ם שמבינים שהמצב לא טוב, שמרגישים את כלל ישראל, שמבינים הגשמי והרוחני, הניסיונו יש המשחת שיש כל יום. המציאות הזאת שרוצים לעקור לא עם די תירה רחמון הליצלן, איזה מין, עבוד עם מוש לובון עם פוירק עם יודום. אז את זה היה פשיט אל... לכן אם הוא לא מאמין, אבל שעלה על הדעת שבן אדם לא מצפה, כי הוא בכלל לא מבין את המצב, זה לא עלה על הדעת. חוץ מזה יש עוד משהו, כשמחזקים את העצם האמונה שזה הולך להגיע, והרי זה קרוב, כי בו מויד, אז ודאי שזה גורם לבן אדם ציפייה. אם מישהו היה שומע שהולך להיות עוד פעם קריאת ים סוף, עוד כך וכך זמן, ודאי שכל אחד היה מצפה לזה, הולך להיות הרבה יותר מקריאת ים סוף, הרבה יותר מיציאת מצרים. אז עצם האמונה גורמת ציפייה, ואם אדם אין לו ציפייה, סימן שהוא לא מאמין. ועכשיו אנחנו צריכים להיות ביויסר להאמין, וזה צריכים מאוד מאוד לחזק. צריכים לדעת, שהאמונה זה התנאי הגדול שהיה בזמן יציאת מצרים. כמו שרשי מביא על הפסוק דבר בני ישראל ויסעו, שכדאי הרסחו סובס והאמונה שהאמינו בי ויוצאו שהיה מקורה לפניהם. אמונה זה תנאי, תדעו לכם, לקבל שפע. זה הרי היסוד של הנפש החיים, שסויד האיחוד, כשאדם מייחד בליבות הקודש ברוך, אז שום כוח אחר לא יכול לשלוט בו, גם אם הוא לא ראוי לפי מאי סוף, כי עצם האמונה ממשיך את הנוגע איתו, שאיתו מתנהגים בסויד האיחוד. ובסויד האיחוד כתוב הרמח"ל בדס דבונס, הקודש ברוך הוא לא חייב לשום חשבונות ולשום מייסים, אבל ככל שמאמינים בזה, אז זוכים להנוגע הזאת. צריכים לדעת שאחד מהדברים היקרים לגאולה זה אמונה, להאמין בקודש ברוך הוא שהוא הולך לחזור אלינו, שהוא מתגעגע אלינו. ויחד עם זה שיהיה לנו רצון,
כל אלה שמתו במכה חוישך במצרים זה כי לא יויו רויצים לא צייס, אמר רב חצקל, צריכים לפסק אחרי לא יויו, לא יויו רויצה, חסר להם ברוץ, מי שלא רוצה, גם אם זה 80%, אלא קודש ברוך הוא מסופונים, והוא נשאר במצרים. רבו ישראל צריכים אמונה בגאולה ורוצן לגאולה. צריכים להבין, צריכים להבין. ושאל אותי מישהו, אבל מה עם הפחד של חבלי משיח? קודם כל צדיקים רבים אמרו שכבר עברנו את החבלי משיח, כלל ישראל כבר עבר. וגם מי שיצטרך לא להיות, זה יהיה זמן קצר, זה יהיה קצר מאוד. על כל פונים, וגם הקודש ברוך לא מחויב לשום כללים. עם תפילה אחת אפשר לשנות הכל, לכן הרמב״ם הרי אומר שאף אחד לא יודע איך זה יהיה עד שזה יהיה, בגלל שהקודש ברוך הוא לא מחויב לשום דבר. בזמן גאולס מצרים, כתוב שהיו כתרוגים, אז הקודש ברוך הוא אומר, ככה אני רואה יצא, ככה אני רואה יצא, זה סוידה ייחוד. אז היה אומר רבי מאיר זצ"ל שזה הסיבה שאוכלים ביצו, כי בואי רחמונה למפריקיני, בואי רחמונה, לא רק רצה, הוא גם פדה, לא, אבל כשהיה כתרוגים, אז הוא אמר, ככה אני רואה יצא, אז יוצא שהוא פדה אותנו כי הוא רוצה. כך גם בגאולה השלמה, אבל צריך מצידנו רבו ישי אמונה, לחזק אמונה, לדבר על זה, לדבר על זה עם הדויר ישי הצעירים, על אמונה בביאס המושיח, ועל ציפי אל זה, לצפות שכבר, מוסי רחם הקודש ברוך הוא לבנו איזבי איסו לירושלים, מירחו ברחמם תושוב. היי, כמו שרואים שהשיר שרב דון שיהיה בריא הלכין לפני 40 שנה, נכנס לכל חתונה בשנתיים האחרונות, כי הקודש ברוך הוא אומר, תגידו, תגידו, תגידו תתה לקום שנהם, תגידו אבא בוא כבר הביתה. אמונה גוואלד, אמונה, אמונה בביאס המושיח, וציפי אל זה. ולכן שואלים בן אדם, ציפיסו לישוע, זה שאלות הראשונות בשעת הדין, האם היה אכפת לך מצב של כלל ישראל? וזה גם כן מביא אותנו לעוד יסוד, שאדם צריך להיות לא אנוכי, לא אדם שחושב על עצמו. זה הרי הבייס שאיני נחרב על סינס חינום, צריכים להרבות באבס ישראל, להעצים, להכיר יהודים אחרים, להבין את השייכס שלנו, שכמו שכתוב שאנחנו איכוד, מטעם זה נצטווינו ואהב תורך, כמו איכוד שרי, זה, הוא עצמוי, אומר התמיר דבוירו, אומר השרי קדושה. הרב חיים הקודש מדבר על זה בפרשס פקודי, וזה, ואהבת לרעך, הוא אומר לך, אני השם, כולם אחוזים בהשם, וזה גם הלויסיקו ולסיטר של אותו פסוק, כמו שכתוב בירושלמי, שאם יד ימין בטעות נותנת מכה ליד שמאל, אדם לא נוקח מקומו, ולא נותר ליד ימין, כי זה אותו גוף. אומר הפוסוק, לויסיקו ולסיטר, ואהבת לרעך, הוא אומר לך, למה? כי אני השם, אתם כולכם אחד. את האחדוס הזאת צריך לחזק, והאחדוס הזאת גם מעצימה את האכפתיות על צרון של ישראל. לא, אם אני בסדר, אז הכל בסדר. היי גוואלד, אני דוימי, היום לאודם, שאוי אלוי בן יחידי, ועשו לכו במייס בתור, אין לכו צהלו אליי ולעל בני. זה היסוד של עניין החורבון וציפי אל הגאולה, להבין את צהרון של ישראל, להבין את צהר השכינה, ולקבל איזה שייכוס, להרגוש לא מלומודו, כמו שהמאירי מסביר. שמחו את ירושלים וגילו בו כל היעבר, סיסו איתו מוס, איסקל המסאבלי מולה, כל מי שמרגיש חסר, לפחות ביום הזה, זה המאירי מסביר, שביום זה, שהמינימום של להיות מסבלים, זה לפחות ביום הזה, לקבל איזה הרגש בנושא של צהרון של ישראל וצהר השכינה, והמסתורם טיף כנפשי. אחד המלוכים הגדולים אמר, הקודש ברוך אתה לא תפקה, אני אבקה, הקודש ברוך אמר, אני אכנס למקום שאין לך רשות ואני אבקה. זה להראות את הצער הגודל, את הצער הגודל, וזה שהאובס הקדוש שמרגיש שסוף העולם הגיע, כי הם הבינו מה מצב הראוי בעולם כדי להיות קרובים להשם, ישראל הם קרובו לעשות את התפקיד. ושוב, כמו שאמרנו, וכל האפשרות להמשיך שלא בזמן המקדוש, זה רק בגלל שמתגעגעים, עובדו ויועידים מה שעובדו, אז לא עובדו לגמרי. הקודש ברוך הוא מצפה מאיתנו לאמונה ולרוצן ולתפילה על זה, וכמה נפלא הדובר שבזמן האחרון בכל מיני מקוימויס, באורץ ובחוץ לאורץ מתכנסים, דרך כלל בראש חוידש, אבל לא משנה, מתכנסים קבוצות שלמות ובקושה מיוחדס, באים אנשים במיוחד לבקש על הגאולה, כמה נפלא זה, וזה סימן נפלא שאנחנו מתקרבים לגאולה. הקודש ברוך הוא חופה, ציון עם בית רישה, הקודש ברוך הוא רוצה את הגעגועים שלנו, הוא רוצה את התפילס שלנו, הוא רוצה את האמונה שלנו בזה, את האמונה שלנו, אמונה זה עם שוכה, ואת הרוץ. האמונה כמו בגאולה, כמי צייס חומי ארץ מצרים, צריכים ללמוד משם, האמונה את התנאי, מסבססס בדומה איך דם פסח דם מילה, דם פסח מבטא,
נגד כל העבוד אזור, נגד כל האמונה בהשם, האמונה בגאולה, האמונה בים מנעום. זה תנאי. והתנאי השני זה רוץ. עד כדי כך שאפילו העיר עברה, בגלל שהם רצו לצאת, הם רצו לצאת. חזל אומרים שבאיגל הקודש ברוך הוא אמר למוישה רבינו להיחרד כשיחס עמכו, למה נקרא עמכו? מוישה רבינו שאלה, מה זה? ממתי זה עם שלי? הקודש ברוך הוא אמר לה, אני לא רציתי לערב את העיר עברה, ואני ידעתי שהם יחטיאו את בוני, אני ידעתי מה שהם יעשו לבנים שלי לכלל ישראל, אבל אתה היית כושר ואונו ואמרת, אתה מקבל שובים, הם רוצים להתקרב, אז נתתי לך, ועכשיו תראה להיחרד כשיחס עמכו, הם עשו את העיגל והחטיאו את עם ישראל. נשאלת השאלה, הרי למה הקודש ברוך הוא לא אמר למוישה רבינו בהתחלה, אם הקודש ברוך הוא אמר למוישה רבינו, מה יצא מהעיר עברב? ביום פוקדי ופוקדתי, עד היום אין לך כל פורונוס, שהם בזה מחטא העיגל. אז ודאי שמוישה רבינו לא היה לוקח אותם. אבל כנראה היסוד הזה שמי שרוצה לא סוגרים לו את הדלת, זה כל כך חשוב ששווה לסבול מהעיר עברב, כל הדורות העיקר שידעו שמה שאדם רוצה, לא סוגרים לו את הדלת. הראש אומר את זה על דוסון ואווירום, ככה בסערות היה מדוסון ואווירום, למה לקחו אותם? הם רצו לראות את הגאולה, מי שרוצה נותנים לו. ואנחנו צריכים ללמוד מזה שזה לא משנה הדרגה של הבן אדם, מי שרוצה, מי שמאמין, מי שמצפה, זה עצמו סיבה שהוא יקבל. וצריכים באמת להתחזק בדבר שגרם את השורש החורבון, שבחו בחי של חינום, הבחי של חינום, לבטל את הבכי של חינום, הבכי הזה שאנחנו מדברים עליו זה בכי של אמס, זה בכי של געגועים, בכי של רצון להתקרב, בכי של טויבס עם עם ישראל, קבוי צ'ומיים שיחזור למקוי מוי, אבל הבכי שבחו אז, שלא סמכו על הקודש ברוך הוא, אדונו הנה צוני אום הזה ואדונו לא יאמינו בי, בכל איסיס אשר עשיסי בקיר בוי. הקודש ברוך אומר, תום מדעדים ביניכם ומזום אלו כל צורכיכם, מה אתם דואגים? משה רבינו אומר בפרשס דבורים, לא יתארצון ולא יתירון, השם אלוקיכם, מה הוא ילך לפניכם, הוא ילוכם לכם, כל אשר עושו איתכם במצרים לעיניכם, ובמדבר אשר הוא איסו, אשר נשוא אחו השם אלוקיכם, כאשר איסו איש אזמנוי. אז מה, למה אתם דואגים? לא לדאוג, לא לדאוג, לבטוח, לבטוח בקודש ברוך הוא, בנוגע לדברים של כלל ישראל, ובנוגע לדברים שכל אחד לעצמו. חזל אומרים על הפסוק בפרשס חוקס ונפשנו קוצו ולחם הקלויקל, שהם אמרו שעתיד המן לתפוח במעינו ולהתפוצץ. למה? כלום יש ילוד אישו שמכניס ואינו עם מויציא, אז שואלים. אבל זה אחרי 38 שנה, מי שמסתכל שם בפסוקים ובגמור ביומי העיני, מדובר אחרי 38 שנה שאוכלים מן, למה עכשיו זה התפוצץ? פלא גדול, הפלא הזה גם עלינו. אדם רואה כל כך בישועס בחיים שלו וכל כך בברוכה, וכשמגיע הדבר שהוא לא רואה על פי הטבע איפה הוא יהיה, אז הוא חושב שעכשיו זה התפוצץ. פשוט שאם אדם לא מחזק את האמונה, שכל מה שהיה לו עד היום זה חסד השם וטובוי, ומרגיע את עצמו לגמרי, רגוע, אז באופן טבעי, הוא מפחד. אפילו אחרי 38 שנה הוא דואג שמה נתפוצץ. וזה היה התביע הגדול לו, שזה בחי של חינום, אפילו שעשר מתוך 12 מרגלים אומרים שלא שייך. אבל תמיד אני ביניכם ומזום אל כל מה אתם דואגים, וזה צריכים ללמוד. אנחנו צריכים את הביטוחן על גאולה, אנחנו צריכים לכאוב ולהצטער ולבקש ולחנן על זה, אבל יחד עם זה לבטוח ולהאמין. והרבינו הנה שם על המשנה אמור מעד ועשה הרבה אומר, ארבי שכר יקבל אודום, על הביטוחנה זה לבטוח בהשם שזה ודאי יהיה ב100%, להאמין בזה, לבטוח בזה, וזה עצמו כמו שאמרנו מוליד את הרוצן לזכות כבר, כי מאמינים שזה הולך לבוא, אז נו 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 בוא נזכה כבר, בוא נראה כבר שכל העולם יראה את האמס. אבא, תגלה כבר, תגלה כבר ידמלכו סחו, תגלה, תרים את קרן ישראל, תרים קרן משיחךו. אי רבו ישעיה, דבור עם אוהיל, חשוב עם אוהיד, ומי שמקבל שייכוס עם זה, אז אשר ואשר יחל כוי, אין מבחינת שהוא יזכה לראות בשמחוסו, ואין מבחינת שיהיה לו תשובה ביום הדין לציפיסו לישוע, אבל גם לפי הרבה הכוי, ומדין, הוא מונע צרות בעם ישראל, כי הוא מרגיש יחדו וירננו, ככה זוכים ליחדו וירננו. וצריכים לדעת שכשאדם מתעסק עם הנושא הזה, אז אחי זה גם ביום עם נוירואים, כשהוא מתפלל על מלואיך, על כל אוהיל, על כל אוהי, ושים לו יחתו השם לבדך, זה מגיע תפילה אמיתית. זה נמצא בקרבנו, צריך רק לעורר את זה, על צרון של ישראל, על צר השכינה. ולעשות הכל, לעשות הכל כדי להרבות ריוס, להעביר על המידס, הקדוש ברוך הוא חפץ אותנו ביחד, שכינה הסתלקה בגלל סינס חינום, ללמד חושש כולו סינס חינום כנגד גמלה וירס, צריך לעשות הכל
כדי למצוא את הטוב בכל יהודי ולהבין שאנחנו איכות באמס, והמאחד אותנו שכולנו אחוזים בהשם. אז יש כל מיני דגלים, כל מיני דגל כזה, דגל כזה, אבל סוביב לא ילמוד יחנו. שהקודש ברוך הוא ברחמו ועצומים יראה את, את הקצס, כל אחד כמה שהוא יכול, את הקצס הרגוש הסחיסור, את הציפייה, את התפילה על זה, את האחדוס שלנו, שרוצים להיות באחדוס, את האמונה שלנו, את האמונה שלנו, את הביטוחן שלנו בו, שנזכה בקורב לשמוע שיפורי של משיח, ולזכות לגאולה סוילומים, לשוב השם לציון ברחמים, אמן.